013 נטוויז'ן. עכשיו נכנסים למשחק הזה, SWPro, הפרוטוס הכחול בפינה השמאלית התחתונה, ומנגד PwGlobEX שמוביל כרגע 1-0, הטרן האדום בפינה הימנית העליונה. גלובקס נראה חזק במשחק הקודם. החלט הוא נראה חזק, הוא ניהל את הכלכלה שלו בצורה מעולה, עשה מקרו טוב, ופשוט לא הרכפה מ-SWPro. מעניין אותי לראות מה SWPro יעשה פה, כי לפי דעתי גלובקס ישחק סטנדרטי לגמרי ולא יעשה משהו מיוחד. זה תלוי ב-SWPro מה הוא יעשה פה במפה. מאוד מעניין אותי. מאוד מעניין מה שראינו משחק קודם, ניסיון מאוד מאוד מעניין לקחת בסיס שלישי מהיר, מאוד מאוד מהיר כאן, עם בילד מאוד מעניין, כמו שאמרת, שם שני עובדים על הגז, מה שאפשר לו לשחות טיפה יותר מינרלים. זה טיפה אמיץ, אני אוהב את זה, זה לקחת סיכונים, איפשהו סטארקאפט 2 זה משחק של סיכונים. בהחלט, ובמיוחד במשחק הראשון שהוא עשה את זה, שיכולים קצת לגוון, לראות את היריב. אני באמת אוהב ככה לגוון במשחק הראשון, לראות לאן זה ייקח אותך, כי במשחק השני או השלישי אתה כבר יותר בלחץ וצריך להביא את התוצאות על השולחן. כן, זה גם, אני חושב שלנצח במשחק הראשון, אבל זה כל כך כל כך חשוב. תחשוב על זה שאתה מנצח את המשחק הראשון, אתה מרגיש בטוח. אתה מרגיש בטוח, אתה יכול אפילו להרשות לעצמך לעשות איזשהו סוג של ריסקי פליי. להגיד לעצמך, אוקיי, עכשיו אני עושה צ'יז, עכשיו אני עושה משהו כזה, במידה ואני אקשל, יש לי עוד סיכוי. ו-SWPro בעצם עשה את זה איפשהו על המשחק הראשון. ככה שזה מאוד מסוכן. נראה שגלובקס מנסה, ירצה לקחת פה בסיס מהיר, כן? נראה ככה, הוא עוגר כרגע מינרלים, כרגע בזבז 150 על האורביטל קומט, יאגור 400 מינרלים ונראה כנראה קומנד סנטר. נראה קומנד סנטר פרסט, אחרי המרין הראשון. באמת, כמו שאמרתי, סטנדרטי, כל טוב ויפה. אני אוהב במפה הזאת מאוד, לעשות עם הפרוטוס ככה אסטרטגיה, לקחת אקספנד יחסית מוקדם קצת אחרי הטרן, ומה שקורה, המפה הזאת יש לה יחסית רמפה שאתה מגיע אשתוכה וסרפס אריה גדול, ככה שאם עושים 6 או 7 גייט לעשות פוש מאוד מאוד מצליח, במיוחד ככה נגד טרנים, לעשות פורס פילד מאחורי הבונקרים, ואם הוא לא רואה שזה בא, זה פשוט גמור. אוקיי, מעניין. בוא נראה אם SWPro מסכים איתך על זה. מה שבטוח כאן, גלובקס לוקח בסיס שלישי מהיר, עושה סוג של, הייתי קורא לזה אפילו מיינד גיים. אני אקח בסיס שלישי מהיר, ואני אצליח עם זה בניגוד אליך. זה, כשהוא עושה את זה במשחק השני, ההפך מ-SWPro אומר, אתה רוצה לעשות את זה עכשיו? בבקשה, אני אהיה קודם. לא, אבל SWPro לא יעשה מה שהוא עושה במשחק הראשון, ייקח את הגז השני. זה רובוטיקס מאוד מאוד מהיר. זה נראה כמו אחד משני הדברים, או קולוסוס מאוד מאוד מהיר ופוש, או איזשהו סוג של דרופ. הייתי הולך על האופציה הראשונה לדעתי. קולוסוס על המפה הזאת, אני חושב שזה בחירה מעניינת. למרות שהמרחק פה יחסית גדול בין המפות, מה שאומר, כמובן, בין הבסיסים. זאת אומרת, ייקח לצבא של SWPro להגיע יותר, אם הוא הולך על סוג של two-base קולוסי all-in, יכול אבל שהוא יעשה את זה, אבל שים לב, שים לב ל-SUV שנכנס לפה, רואה פה הכל. פה גלובקס טיפה, סליחה, SWPro טיפה פישל, חיפש את ה-SCV הזה במקומות שונים. יש לו גם יחידה בזנגה וואטשטאוור של גלובקס, אבל הוא הרשה ל-SCV הזה להיכנס, הוא ראה הכל, הוא ראה את האקספנד, הוא ראה את שני הגז, הוא ראה את הרובוטיקס המוקדם, כל כך כל כך חשוב היה הסקאוט הזה. זה מאוד מאוד רע בשביל SWPro, מה שהוא תכנן לעשות, אני חושב שגלובקס יהיה מוכן לזה. והוא עושה כבר את הפוש הראשון שלו עם
מספר מצומצם של מרינס, הוא ינסה לדחוף קדימה, ואין הרבה יחידות ל-SWPro, בוא נראה איך הוא יתמודד עם זה. אותו מספר יחידות כמו שהיה לו בעצם במשחק הראשון, אבל בלי הבונקר. ואיך להיות מעניין, המרינס האלה הולכים עכשיו לקחת את הזנגת וואטשטאוור, החלטה אני חושב טובה של SWPro, מוציא פה סנטרי שני, ולא יאפשר למרינס האלה לעלות פה לרמפה בקלות, והמרינס האלה עושים משהו חכם, אומרים, אנחנו לא הולכים לרמפה, אנחנו הולכים מסביב, החלטה נכונה, ויש לנו אימורטל ראשון ל-SWPro, והרובוטיקס ביי קרוב לסיום, אנחנו באמת כנראה נראה סוג של טו בייס קולוסאי אול אין, או שהוא עושה את זה בצורה הגנתית מסיבה מסוימת. אני חושב שהוא עושה את זה בצורה הגנתית, כי הוא רואה את הפוש המתקרב, אבל הוא לא רצה, אני חושב, להוציא את האימורטל הזה, אין לו סיבה כרגע. רק כי הוא ראה את הכוח המתקרב, אבל הוא יסוג, והוא השאיר מרין אחד לבדוק את השלישי, ככה שהוא ידע אם הוא באמת שם. אותו דבר, SWPro, האובזרבר שלו נמצא כבר בשלישי, למרות שהייתי מעדיף שהוא היה עושה סקאוט, והיה רואה את הקומנד סנטר, והיה מגיב לכך בהתאם. מעניין אותי אם הוא דווקא כן ראה את הקומנד סנטר, הוא כן ראה את הקומנד סנטר השלישי הזה עם האובזרבר, הוא כבר ביקר בכל הבסיס של גלובקס כאן. כן. אני מניח שהוא מתכונן להתקפה, יוציא את הקולוסוס הבא, הראשון בעצם, אולי הוא יעשה פוש, לא, לקח את השלישי, הוא הגיב בהתאם, אז יהיה לנו משחק מקרו. והוא אמר, אתה עשה את השלישי בבסיס, אין בעיה, אני אעשה את זה בחוץ, הרבה יותר מהר ממה שציפית. בסדר גמור, ומשיך עם זה. הוא לא נפגע כלכלית יחסית, כי זה לא נפגע. כלומר, גלובקס הוביל ב-SCV, אבל עכשיו הוא יצליח להחזיר את ההשקעה. בינתיים אנחנו רואים פלאס וואן וופנס וארמור מסתיימים לגלובקס, גם סטים וגם קומבט שילדס עומדים לסיים את המחקר שלהם, ושים לב לאובזרבר הזה שנמצא מעל הסטארפורט, יודע בדיוק מתי הדאבל מדיווקס האלה ייצאו כאן, והוא ידע שהם התחילו לפחות את הבנייה, כי סקן טוב וצליפה של גלובקס באובזרבר הזה ייתן הרבה יותר חופש פעולה לגלובקס, ושים לב לכל המיקומים של הפיילונים במפה, יש אחלה מפ קונטרול כרגע ל-SWPro. אני ממש אוהב את זה, הוא יראה כל דרופ שמתקרב, הוא יהיה מוכן אליה, ופשוט הוא ישיר שם יחידות, זה מה ששחקני פרוטוס בכלל צריכים לעשות, המאה מינרלים ההשקעה הזאת שווה, כי דרופ אחד יכול לסיים לך את המשחק, ואתה פשוט תהיה מוכן לכל דבר, ואתה האובזרבר שלך גם לא צריך להיות שם אפילו. אנחנו רואים את גלובקס קצת יוצא, עושה פוש קדימה, ו-SWPro חוזר אחורה. באמת הוא צריך להגן על השלושת בסיסים שלו, וזהו, הבסיס השלישי שלו כבר פועל, אותו דבר של גלובקס, כבר אנחנו רואים אותו מגיע למקום, ופחות או יותר, הייתי אומר, משחק שווה. משחק שווה, יש לנו דרופ בפינה הימנית התחתונה של המסך, זה דאבל דרופ ש-SWPro שם לב אליו בעזרת הפיילון שהוא הניח שם, ויש לו, עשה ספוט לעוד כמה יחידות, ועכשיו הוא צריך להשאיר יחידות במיין, עכשיו יש פה קולוסה אחד עם כמה סנטריס פורספילדים, לא רעים בכלל, הקולוסאי פה והאימורטל יעשו הרבה מאוד דמג' ויבריחו את הדרופ הזה הרחק הרחק מכאן, וגלובקס נראה שהוא הולך לחזור על עקבותיו גם עם הצבא הנוסף שיש לו פה. פיילון, סליחה, רואים שהפיילון הזה כל כך השתלם לו, זה באמת משהו שצריכים יותר לעשות, ומצד שני רואים אותו דוחף מהצד העליון של המפה עם שתי קולוסוסים וצבא קטן, אבל גלובקס יעשה לזה סקאוט עם הפקטורי המעופף שלו, ובינתיים רואים שגלובקס בבסיס כבר מכין את הצבא של הווייקינגים שלו עם שתי סטארפורטים, כל הכבוד, גם טרנים, תדעו לכם, אתם רואים שמתחילים לעשות קולוסוס, תעשו דאבל סטארפורט, למה לא? אתם יכולים להוציא וייקינגס ואחרי זה להחליף למדיבקס שתצטרכו, אז אני מאוד אוהב את זה.
אנחנו רואים פה את SWPro מציף הרבה מאוד מינרלים כרגע, צריך טיפה לחדד יותר את המקרו שלו. גלובקס בינתיים שובר את הדיסטרקטיבל דבריז במרכז המפה, יש לנו כאן שני זילוטים בבסיס השלישי של גלובקס. SWPro מוכן לפוש הזה, והאם הפוש הזה מגיע? גארדיאן שילד עולה, פורסטיבים מעניינים, תופסים מספר טוב של מרינס כאן, אבל ארבעה וייקינגס ירחיקו פה את הקולוסאי, והפוש הזה יתעכב לפחות בכמה דקות. פלאס 2 weapons וארמור הסתיים עכשיו לגלובקס, מנגד רק 1-1 כרגע ל-SWPro. כן, SWPro צריך עוד יותר למקרו שלו, הוא מוסף עם הרבה מינרלים והתוכים שלו לא כמו של גלובקס, אבל הוא עשה באותו זמן נזק אקונומי גדול עם הפיילון שהיה לו פה בצד, הבריח את ה-SAV, הרג כמה, ועד עכשיו הם פשוט לא עשו מיינינג. ואנחנו רואים שהסופליי של גלובקס הוא 168 מול 136, אז בהחלט המקרו של גלובקס חבל על הזמן. מקרו מעולה מגלובקס, אני מסכים איתך כל כך על הסטארפורט הנוסף הזה שיגיע. יש לנו כבר, כן, אתה טיפה מקוטע, מצטער. עכשיו אני בסדר? כן. מעולה. אנחנו רואים שיש לו כבר את הווייקינגים, איזה פלוק קטן, אבל מול 5 קולוסוס זה עדיין לא יספיק, הוא צריך עוד קצת וייקינג, הוא צריך לראות כמה קולוסוס יש לו ופשוט לעשות יותר. ומצד שני אני רוצה לראות אם כבר בא הסוויץ' ל-I טמפלרס, ואני לא רואה, SW נשאר על קולוסוס, הוא רוצה לשבור את זה עם קולוסוס, פשוט עם מקס ארמי. בוא נראה אם הוא יצליח לעשות את זה. החלטה מאוד מאוד מסוכנת, ברגע שהווייקינג קאונט הזה יגדל לכמות גדולה, יכול להיות שנראה פה טרייד בין שני הצבאות של שני השחקנים. הווייקינג יוחלפו תמורת הקולוסאי, הביובול מול רוב הצבא של SWPro, וגם אם SWPro ייקח את הקרב הזה, אחרי זה לא יהיה לו את האקסטרה ספלאש דמג שהוא צריך, מה שטמפלרים נותנים בצורה הרבה יותר טובה. אנחנו עכשיו נראה את האנגייג'מנט הזה מגיע, גארדיאן שילד עולם, וייקינגס עושים פה כמעט וואן שוט לקולוסוס האלה, שבינתיים לא אפקטיביים בעליל, כמעט לא יורים על הביובול הזה. קולוסוס אחד נופל, קולוסוס שני נופל, SWPro פה בקונקייב רע לעומת גלובקס שנמצא פה במיקום מעולה עם הכוחות שלו, וכל הקולוסוסים נופלים, וזה מה שאמרתי עכשיו, שגלובקס עכשיו נמצא ביתרון מעולה. הווייקינג תמורת הקולוסאי, דן דיל מבחינתו של גלובקס. הוא יעשה את הטרייד הזה כל יום, היחידות שלו פצועות, אבל ה-MM הזה כל כך כל כך חזק נגד סטוקרים, זה לא משנה שיש להם בלינק, הרבה מאוד דמג' גלובקס עושה פה. כך הרבה נזק, ולא משנה איזה כמות סטוקרים יש לך, אתה לא תצליח לשבור את המורודוס. אתה צריך או קולוסוס או איידנטלס או ארקונס לפחות, משהו ספלש דמג', ובאמת חבל לי לראות שהוא לא עשה את הסוויץ' לאיידנטלס, כי הוא פשוט היה קורע לו את כל הצבא הזה. אין לו אפילו בוס אחד, וזה נראה לי עלה לו במשחק. ואנחנו רואים שבבסיס השני נכנס עוד כוח של MMM, ופשוט נחסה לו פה עוד פרובים, עוד ועוד פרובים, בינתיים ש-SWPro מחסל, מנקה את הכוח שהיה למעלה, ופשוט הרג לו את כל הפרובים שהיה לו באקספנד. התגבורת ממשיכה להגיע כאן מגלובקס, וגם אם SWPro יצליח לנקות את הכוח הראשוני הזה, התגבורת הזאת תגיע ופשוט תעשה פה כל כך הרבה מאוד. ג'י ג'י מגיע.